אנחנו רגילים לשמוע על בני נוער שמכורים לאינסטגרם וחיים בסטורי, אבל יש גם כאלו שמתעניינים בתחומי האקדמיה והמחקר. נמצאות איתנו כאן היום שלוש צעירות מוכשרות, המציגות הישגים יוצאי דופן. הן לומדות לתארים אקדמיים, מתנדבות, והן רק בתחילת הדרך. אלה, שחר ושירה משתתפות בתוכניות המופעלות באוניברסיטאות השונות ברחבי הארץ, כמיזם משותף של מרכז מדעני העתיד, משרד החינוך ומערך הסייבר במשרד ראש הממשלה. שלום לכם, בנות. שלום. שירה, ספרי לנו קצת. אז אני בעצם לומדת בתוכנית אידאה של אוניברסיטת תל אביב. זו תוכנית למחקר בתחומים הומניסטיים, במדעים ההומניסטיים. אני למשל חוקרת בתחום פילוסופיה של החינוך. אני עשיתי את העבודה שלי בהנחיה של דוקטורנט יותם שטיינברג באוניברסיטה. איזו אוניברסיטה? באוניברסיטת תל אביב. וזה משהו שקורה בעצם גם באוניברסיטה העברית. נכון. פרויקט שפועל גם שם. נכון. למה בחר דווקא בתחום הזה? זה תחום שעניין אותי מאוד בגלל שהוא קשור אליי בתור תלמידת בית ספר, קשור גם, אני חושבת, לכל החיים שלנו, בתור אנשים שיצאו ממערכת החינוך, או שנכנסים, או שעדיין במערכת החינוך. בעצם אני הרגשתי שיש המון המון ביקורת על מערכת החינוך, איך שהיא נמצאת היום, ורציתי ככה לבחון האם הביקורת הזאת היא באמת צודקת, או שיש ככה, אפשר לתת כמה חיזוקים חיוביים דווקא. ובאמת רציתי קצת להכיר את המערכת שאני נמצאת בה כל כך הרבה זמן בחיים שלי, ואני חושבת שהכרתי אותה לעומק יותר, ואני מאוד שמחה, התעניינתי מאוד. אלה, ספרי לנו קצת גם על התוכנית שאת משתתפת, על הפרויקט. אז אני מאלפה. זו תוכנית שבעצם נותנת הזדמנות לבני נוער לעשות עבודת גמר בתחומים מדעיים, כמו אידאה. בעצם התוכנית שלנו משבצת אותנו למעבדות, אצל פרופסורים, מנחים, שעוזרים לנו ומנחים אותנו בעצם עם כל העבודה, כל התקופה של הכנת עבודת גמר, והיא נותנת לך גם את הכלים להצליח במחקר ולעבוד ולכתוב כמו שצריך. איפה את לומדת? איפה זה קורה? אני באוניברסיטת בן גוריון. וזה קורה בעצם באוניברסיטאות נוספות ברחבי הארץ? כן. בכל התקופה הזאת, אלפא עוזרת לתלמידים ונמצאת לצידנו, ובעצם עוזרת לנו בכל מה שאנחנו צריכים. נשמע שהפרויקט הזה תופס יחסית הרבה זמן ונפח גדול. איך זה עובד עם שאר המסגרות בחיים? התנדבות, אז לימודים? אז בעצם הכל זה תכנון זמן נכון. בעצם כל מה שצריך לעשות זה לתכנן זמן, להשאיר זמן, כמו דחוף וחשוב. משאירים זמן לבית ספר, כמובן. אלפא, התנדבויות אחרות שעושים. גם חברים, שזה לא פחות חשוב. אפשר לעשות הכל, כל עוד מתכננים את הזמן כמו שצריך. שחר, נשמח לשמוע גם קצת. אני בוגרת אודיסאה באוניברסיטה העברית. זו תוכנית 4-שנתית שלמדנו בקורסים אקדמיים במתמטיקה ובפיזיקה. ואני במהלך הלימודים גם למדתי קורסים מחוץ לתוכנית, יחד עם סטודנטים בפקולטה. איפה את לומדת? באוניברסיטה העברית בירושלים. וזה גם פרויקט שקורה בעצם באוניברסיטה. כן, בכל הארץ. למה בחרת דווקא בנתיב הזה? כי אני מאוד אוהבת מתמטיקה ומדעי המחשב מגיל צעיר. תמיד אהבתי לעסוק בזה, גם בחידות מתמטיות, גם בללמוד שפות בבית ככה. ופשוט החלטתי שזה מעניין אותי ושזה יאתגר אותי. את ממליצה לבני נוער נוספים? ברור. אני חושבת שהתוכנית מאוד תרמה לי. גם כדי לדעת מה אני באמת אוהבת ללמוד ואולי מה שאני אסקור בעתיד, וגם כי פגשתי שם אנשים שדומים לי ולמדנו ביחד, וזה היה מדהים. אנחנו יודעים שתוכניות מרכז מדעני העתיד באמת משלבים, יש ייצוג גבוה של תלמידות, אבל זה לא משהו שקורה כמגמה כללית. איך לדעתכן אפשר לעודד תלמידות נוספות להגיע ולהשתתף בפרויקטים האלה? אני חושבת שפשוט צריך לחשוף אותם לאפשרויות האלה. כי יש כאלה שבכלל לא נחשפות ולא מכירות? אני חושבת ש הבנות לא חושבות שזה משהו שמיועד להם. למשל, אני יכולה לתת דוגמה על משהו שעברתי לאחרונה, איזשהו כנס בנושא חשיפה לטייס שעשו לבנות. ואני חושבת שהעידוד גם ללכת למקומות האלה, צריך להתחיל מלפני. אם יחשפו יותר את הבנות לאידאה ולאלפא, כבר ביסודי להראות לבנות שמדעים זה דבר שלא צריך לפחד ממנו, וזה דבר שהן יכולות לעשות את זה בדיוק כמו בנים, ושהן יכולות לאהוב את זה בדיוק כמו בנים. אלה, ספרי לנו גם. אז לדעתי, כל החשיפה שנעשית לתלמידות ולבנות,
יכולה גם להיות מגיל צעיר, לחשוף אותן ולהראות להם, כמו ששירה אמרה, שבעצם הן יכולות לעשות אותו דבר כמו הגברים, ושזה לא תחום גברי. וגם לדעתי החשיפה כיום נעשית בדוגמאות וחשיפות שפחות מושכות אותן, יותר גבריות כביכול. שחר, ספרי לנו, איך בעצם אפשר לשלב את חיי החברה, הלימודים, יחד עם הפרויקט הזה שתופס כל כך הרבה זמן? אוקיי, זה נכון שזה תופס הרבה זמן מהחיים שלי, אבל זה משהו שאני כל כך אוהבת שאני לא מרגישה את זה. זה לא עומס, זה פשוט משהו שאני משקיעה בו את הזמן, שאני אוהבת להשקיע בו את הזמן. ויש לי הרבה חברות ואני נפגשת איתן הרבה, ויש לי תחום העניין חוץ מהתחומים במדעים. אני אוהבת לרקוד למשל. וגם כמו שאלה אמרה, שצריך לתכנן את הזמן שלנו. לומדים את זה שם, ולדעתי זה חשוב לכל החיים. אלה, ממליצה לתלמידות, חברות, להגיע לפרויקט הזה? ברור, זה פרויקט שלגמרי שינה את החיים. זה פרויקט מאוד מלמד ומבגר. אתה לומד לקחת על עצמך המון אחריות והמון... כי פתאום אתה לא, זה לא בית ספר, זה מעבדה, אתה כבר כאילו נכנס לחיים האמיתיים כזה. וזה מאוד מבגר אותך ומשנה אותך, מעצב את הדמות שלך. ולדעתי זה משהו שכל אחד חייב לבוא. מרגישה שזה תרם לך? מאוד, המון. שירה? אני חושבת שזה מצד אחד נתן לי הזדמנות באמת להיחשף למקצועות. אני לומדת מגמות ריאליות בבית ספר, ואידאה באמת מתעסק בתחומים הומניים. זה נתן לי גם הזדמנות להיחשף להמון המון תחומים הומניים שלא ידעתי שקיימים אפילו. זה נתן לי את ההזדמנות לבחור בעצמי במה אני רוצה בעצם לחקור, לבצע את העבודת גמר שלי. נתן לי גם הזדמנות ללמוד איך לנהל את הזמן שלי יותר טוב, כי הייתי צריכה לעשות עבודת גמר בנוסף לכל מה שקרה במהלך י' וי"א. עכשיו בי"ב יש לי סמינר כאילו שמפוצץ את המוח מרוב שמעניין מה אני לומדת. מדהים. ומעבר לזה זה גם כאילו פלטפורמה חברתית מדהימה. לומדים איתי 30 ילדים שהם הפכו להיות פשוט החברים הכי טובים שלי. שלא הכרת לפני. לא הכרתי, יש לי חברה מטבעון, שכאילו לא ידעתי שטבעון קיימת לפני. דברים שבדרך כלל קורים רק בצבא. בדיוק, אז לי הייתה את ההזדמנות לעשות את זה בסוף תת. תודה רבה, בנות. תודה. תודה רבה.